קראת פרשת חוקת. ויפתח הגלעדי, היה גיבור חיל, והוא בן אישה זונה, ויולד גלעד את יפתח, ותלד של גלעד, לא בנים. ויגדלו בני האישה, ויגרשו את יפתח, ויאמרו לו, לא תנחל בבית אבינו כי... בן אישה אחרת אתה, ויברח יפתח מפניך, וישב בארץ טוב, ויתלקטו אל יפתח אנשים ריקים, ויצאו עמו, ויהי מימים, וילחמו בנעמון עם ישראל, ויהי כאשר נלחמו בנעמון עם ישראל, וינחו זקני גלעד לקחת את יפתח מארץ טוב, ויאמרו ליפתח לך, והיית לנו לקצין, ונלחמה בבני עמון. ויאמר יפתח לזקני גלעד, הלא אתם שנאתם אותי, ותגרשוני מבית אבי, ומדוע באתם אליי עתה כאשר צר לכם. ויאמרו זקני גלעד אל יפתח, לכן עתה שבנו אליך, והלכת עמנו ונלחמת מבני עמון, והיית לנו לראש לכל יושב גלעד. ויאמר יפתח אל זקני גלעד, אם משיבים אתם אותי להילחם מבני עמון, ונתן אדוני אותם לפני, אנוכי אהיה לכם לראש. ויאמרו זקני גלעד אל יפתח, אדוני יהיה שומע בנותינו, אם לא כדברך כן נעשה. וילך יפתח עם זקני גלעד, וישימו העם אותו עליהם לראש ולקצין. וידבר יפתח את כל דבריו לפני אדוני במצפה. וישלח יפתח מלאכים אל מלך בני עמון לאמור, מלי ולך כי באת אלי להילחם בארצי. ויאמר מלך בני עמון אל מלאכי יפתח, כי לקח ישראל את ארצי, בעלותי ממצרים, מארנון ועד היבוק ועד הירדן, ועתה השיבה אתן בשלום. ויוסף עוד יפתח, וישלח מלאכים אל מלך בני עמון, ויאמר לו, כה אמר יפתח, לא לקח ישראל את ארץ מואב ואת ארץ בני עמון, כי בעלותם ממצרים. וילך ישראל במדבר עד ים סוף, ויבוא קדשה. וישלח ישראל מלאכים אל מלך אדום לאמור, אעבר נא וארצך, ולא שמע מלך אדום, וגם אל מלך מואב שלח ולא אבה. וישב ישראל בקדש, וילך במדבר, ויאסוף את ארץ אדום ואת ארץ מואב, ויבוא ממזרח שמש לארץ מואב, ויחנון בעבר ארנון, ולא באו בגבול מואב, כי ארנון גבול מואב. וישלח ישראל מלאכים אל סיחון מלך האמורי מלך חשבון, ויאמר לו ישראל, נעבר נא וארצך עד מקומי. ולא האמין סיחון את ישראל עבור בגבולו, ויאסוף סיחון את כל עמו, ויחנו ביחצה, וילחם עם ישראל. ויתן אדוני אלוהי ישראל את סיחון ואת כל עמו ביד ישראל, ויקום וירש ישראל את כל ארץ האמורי יושב הארץ ההיא, וירשו את כל גבול האמורי מארנון ועד היבוק ומדם מדבר ועד הירדן. ועתה אדוני אלוהי ישראל הוריש את האמורי מפני עמו ישראל, ועתה תירשנו
הלו את אשר יורישך כמו שלאיך אותו תירש ואת כל אשר הוריש אדוני אלוהינו מפנינו אותו נירש ואתה הטוב טוב אתה מבלק בן ציפור מלך מואב הרוב רב עם ישראל אם ננחום נלחם בם בשבט ישראל בחשבון ובבנותיה ובארור ובבנותיה וכל הערים אשר על ידי ארנון 300 שנה ומדוע לא הצלתם בעת ההיא ואנוכי לא חטאתי לך ואתה עושיתי רע להילחם בי שפוט אדוני השופט היום בין בני ישראל ובין בני עמון ולא שמע מלך בני עמון אל דברי יפתח אשר שלח אליו ותהי על יפתח רוח אדוני ויעבור את הגלעד ואת מנשה ויעבור את מצפה גלעד וממצפה גלעד עבר בני עמון וידע יפתח נדר לאדוני ויאמר אם נתון תיתן את בני עמון בידי והיה יוצא אשר יצא מדלתי ותהי לקראתי בשובי ושלום מבני עמון והיה לאדוני ועליתי הוא עולה ויעבור יפתח אל בני עמון ילחם בה ויתנם אדוני בידו ויקם מערוער ועד בורחה מינית 20 עיר ועד אבן קרמים מכה גדולה מאוד ויקנאו בני עמון מפני בני ישראל שבת שלום וברכה.